אנחנו קצת לאיבוד במקום הזה, אנחנו בדיוק מוצאים את עצמנו, אבל מצאתי פה מקום שנראה לי שכל אחד היה רוצה לגור כאן. בכל אופן, אני הייתי רוצה לגור כאן, שכל כך סנטרים, וזה נראה לי חלום של כל זמר, כל אומן, לבוא לפה, ובעצם הנה אתם יכולים לראות, הנה נעשה לכם את המצלמה קצת.